ככה. תביא לי את המפתחות, מייק. לא מקבל את המפתחות. תביא לי, עזוב אותי. נו, תן לי את המפתחות. עזוב אותי, אמרתי לך. תן לי את המפתחות, נו. תן לי, תגיד, כוח אתה רוצה לאכול מכות? תאכל את זה. שיר, תמציא את הקדח. זה לא תזוזי, את שומעת? אל תקשיבי לו, שיר.